סתם תגידי. תגידי משהו. תגידי מה אנחנו עושות. אנחנו לומדות. לבגרויות. איזה בגרות? בפלוטולוגיה. דוגרי. זה מדע שעוסק בחקר פלוטי. פלוט כזה. את יכולה להסביר מה אנחנו לומדים עכשיו? סוכן הפלוטי. מה זה אומר? אז ככה, התחת הוא סוכן פלוטיות גדולה, דומיננטי. ראשוני או משני? ראשוני. ומי הסוכן משני? כי מהתחת יוצא אסלה. תסבירי. התחת הוא סוכן ראשוני, בגלל זה שממנו הנוד יוצא. ואם אתה יושב בשירותים, אז האסלה... הסוכן המשני של הפלוט, כי אתה מוציא אותו אל האסלה. ככה, בגלל שזה באסלה. שחף ממש מצחיקה. שחף נפל המצחיק. לא, באמת אנחנו לומדות, תגידי. את האמת שחף. תודי מה אנחנו עושות עכשיו פה במקום הזה. תראו איזה מקום יפה, יש פה עץ ענק כזה ואוטו חמוד כזה. שחר יפה כזאת. שלום, תגידי משהו, נו. תגידי מה קורה עוד שבועיים. איך יום... בת כמה תהיי? אני כבר.